משפיע עליי. נו! אתה נראה כמו פועל ערבי עם האוטו הזה, אל ת... זה מתנה, לא אומרים לא למתנות. זה לא אוטו שלי, זה אוטו שקיבלתי מחמי. לא, זה בסדר שזה מתנה. מתנה משכם. לא מתאים לי שיגידו, מה זה? הוא מסתובב במרצדס כמו אני לא יודע מה. הוא הלך לתקן את הסמל. דפקו לו, אז הוא הלך לתקן את זה.